אנחנו עם ההזהרה, החריגה ששחרר משרד הבריאות נגד מזון תינוקות בשקיות כאלה, סקוויז למציצה. ענת תבור, דיאטנית קלינית, מומחית בתזונת ילדים, מצטרפת אלינו בנוגע להזהרה הזו. שלום. שלום. לא יודעת, יש לי ילד בן 3.5, מודה שלא מעט הבאתי לו כזה סמוצ'י. מה מסוכן בזה? אז ככה, קודם כל, תנסי לחשוב מתי נותנים את הדבר הזה. נותנים את זה ככה בין לבין, וזה מעין חטיף כזה. עכשיו, במקום, מה זה בא? זה בא בדרך כלל במקום אוכל אמיתי. עכשיו, נכון שכתוב על זה כל מיני דברים כאלה, לכאורה זה בריא וזה אורגני הרבה פעמים וכאלה, אבל קודם כל זה בתוך פלסטיק, זה לא אוכל. במקום לתת לו פרי, שהוא יראה את הפרי, שהוא יבין מה הוא אוכל, שהוא יריח את הפרי, שהוא יראה איך הוא נראה, שהוא יכיר אותו, יזהה אותו, שהוא ייגע בו, שהוא יתמרח בו. זה בעניין החינוכי אולי, אבל ברמת התזונה זה לא בריא לילדים? גם ברמת התזונה יש פה ממש בעיה, כי הכמות של הסוכר בדרך כלל בדברים האלה, כדי שזה יהיה טעים, זה צריך להימכר, נכון? בשביל למכור את זה, זה צריך להיות נורא טעים. מוסיפים סוכר מעבר לפרי? א', מוסיפים סוכר לפעמים, ב', גם אם לא מוסיפים סוכר, מוסיפים כל מיני מיצי פירות. אז ההורים אומרים, איזה יופי, יש פה רקז פירות או מיץ פירות, אבל תכלס, זה מכיל כמות מאוד גדולה מרוכזת של סוכר, שאין אותה בפרי הטבעי. כן, וגם תכלס פירות שנמעכו ונכנסו לתוך שקית פלסטיק ושהו שם, אני מניחה שהערך התזונתי של הפריק מאבד מערך. בדיוק, לך תדע גם מה מתפתח שם מבחינת אוכלוסיית חיידקים. איזה פלסטיק חודר, איזה שאריות של פלסטיק חודרות. באריזה? כן, זה ארוז בתוך מחית, שהיא כבר באה במגע, החומציות שלה והכל, באה במגע עם הסקוויז הזה. אז רגע, אם יש הורים שנתנו עד היום את הדברים האלה לילדים שלהם, הם צריכים להפסיק? זה מסוכן? מסוכן, שום דבר זה לא מסוכן. אבל... יש הרבה דברים מסוכנים, אין לי להגיד. לא, באוכל אני מדברת. גם באוכל יש דברים מסוכנים. כן, אבל הרוב זה לא... גם אם תאכל ג'אנק פוד, אז זה לא מסוכן, כל עוד זה נעשה מדי פעם. אבל כשזה נעשה על בסיס תכוף, אז הילדים פשוט לא לומדים לאכול, הם לומדים לשתות משקית, גם יש את העניין של הששת, כי זה שוהה יותר זמן בפה, וזה גם חלק מדי, ותחשבו, אוכל יש לו מרקמים, יש לו אתגרים באוכל, ככה ילדים לומדים, גם אחר כך לדבר בעקבות ההתנסות באכילה. אז על מה בעצם ההזהרה? מה הם אומרים? זה לא טוב, זה מסוכן, זה לא בריא, מה הם אומרים? מה שאומרים זה להשתדל לתת את זה כמה שפחות. זה הרעיון, כי הבעיה שהיום זה מחליף את המנה של הפרי, זה מחליף לפעמים איזושהי ארוחת ביניים, לפעמים זה מחליף ארוחה שלמה, כארוחת בוקר. עכשיו הורים דוחפים את זה לילד, וחושבים שהנה, כאילו פתרנו את בעיית הארוחה. אבל זה לא נכון. וזה שזה כזה פלסטיק שמוצצים אותו סטייל מוצץ, הבנתי שחלק מההזהרה זה גם העניין הזה של סכנה לשיניים. כן, כי ברגע שככה האוכל שוהה הרבה זמן, אז זה יוצא שהרבה מאוד מהסוכר הזה נשאר בתוך הפה לאורך זמן, וזה גם עלול לעשות קששת. בסוף, המזון הזה, לא יודעת, להורים זה פתרון, הרי מה אנחנו עושים כשהילדים קטנים ואי אפשר להביא להם פירות קשים, אנחנו צריכים לרסק להם, להביא להם איזושהי מחית של פירות מרוסקים, אז הורים שאין להם זמן לחץ זה, אז אומרים, אוקיי, נביא את זה, נחליף. השאלה, ברגע שמרסקים פירות טריים בבית, הערך גבוה, זה לא אותו דבר? זה לא אותו דבר, גם כי זה לא שהה בתוך שקית, אני לא יודעת כמה זמן, וגם כי זה אף פעם לא זהה בטעם, הפירות שאת מרסקת. והילדים לומדים שפירות באים במגוון של טעמים, לפעמים יותר חמוץ, לפעמים יותר מתוק, לפעמים יש שם כל מיני סיבים. בדבר החלקלק הזה, והחצי נוזלי, אין שום דבר מהערך הזה. יוסי, אתה נתת את הסמוצ'י? א', יש לי 5 נכדים. אז אתה נותן להם את הסמוצ'י? כן, אני נותן סמוצ'י. היום תיתן פחות. ואני לוקח בתשומת לב את הדברים שהגברת אמרה. ותגיד, אתה מסתבך עם הילדים שלך על איך שאתה מתנהל עם הנכדים? אתה עכשיו מסבך אותי. נו, מצוין, בשביל זה אני פה. אצל סבא וסבתא הכל מותר. בדיוק. יש חוקים שונים אצל סבא וסבתא, זה אי אפשר לקחת. רגע, אבל עכשיו אתה תיתן פחות לנכדים? אני שוקל את הדברים, ואני אנסה באמת לתת פירות אמיתיים. אבל נגיד גם שהכל במידה. בסופו של דבר, אני חושבת שאם אין צריכת יתר של הדבר הזה, אפשר לחיות עם זה בתור פתרון של מחוץ לבית. את מדברת באמת על צריכת יתר שמשפיעה על הטווח הארוך, על סוג התזונה שהילד יאכל ומה הוא יתרגל לאכול או לא לאכול. אגב, לא נעים לי להגיד, אני מכיר גם אנשים בוגרים, אהם שגרים איתי בבית, שאוכלים את הדברים האלה. אבל אז זה פחות קריטי. הצופה קורל שלום?
בלי שמות, לא לנקוב בשמות. יש אישה אחת שגרה איתך בבית. בסדר, לא צריך להסגיר את הכל. האמת שאתה מזכיר לי את הרסק תפוחים שכולנו אהבנו פעם. זה היא הכי אוהבת. היה מאוד מרומז, מה עם גרבר? מאוד עדין כזה. אולי צריך גם אזהרה מגרבר? מה, זה גם שמחית, לא יודעת, שואה בתוך... אבל זה זכוכית. אבל זה זכוכית, ואז אם כבר, דרך אגב, ההמלצה היום זה לקחת את התכולה של אותו פאוץ', לשים בתוך כלי ולהאכיל בכפית. ככה גם לומדים מיומנויות אכילה, ככה גם... כל התהליך הזה הוא תהליך מורכב, אכילה היא למידה. כן, כל הזמן שומעים מהרגע שיאכלו עם הידיים, שיתלכלכו, כן, טוב. תודה רבה לך. תודה לכם. רבה לך.